אבל שנה הזאת מחר בשנה מעוברת, אז יש לנו מסעי לבד בפני עצמה. אלה מסעי בני ישראל אשר יצאו מארץ מצרים לצבאותם ביד משה ואהרון. ויכתוב משה את מוצאיהם למסעיהם על פי אדוני ולמסעיהם למוצאיהם. ויסעו מרע מסס בחודש הראשון בחמישה עשרים לחודש הראשון מאחורת הפסח. יצאו בני ישראל ביד רמה ועיני כל מצרים. ומצרים מקברים את אשר יקע אדוני בהם כל בכור ובלוהם עשה אדוני שפטים. ויסעו בני ישראל מרע מסס ויחנו בסוכות. ויסעו מסוכות ויחנו ואיתם אשר בקצה המדבר. ויסעו מאיתם וישב על פי החירות אשר על פני בעל צפון. ויחנו לפני מגדול. ויסעו בני החירות ויעברו בתוך הים המדבר. מה זה כל זה? ציין לנו מבית מסעות שהיה לעם ישראל. תגידו לי רבותיי, את מי זה מעניין? מה אתה עכשיו מספר לי איפה הם היו? מה זה בא ללמד? תורה זה לשון הוראה. אלה רבותיי צריכים לדעת יסוד גדול בחיים שלנו. דבר ראשון, רש"י אומר שכאן זה מראה לעם ישראל את האהבה של הקדוש ברוך הוא עליהם. אהבתי אתכם, אמר אדוני. כמה אדם צריך להכיר בדבר הזה, רבותיי, שהשם אוהב אותך. השם אוהב אותך, השם אוהב אותנו. שאדם יבין שאהבת השם גדולה אליו, אהבת עולם אהבתנו, השם אלוקנו, חמלה גדולה ותרחם עלת עלינו. תראו איך אנחנו מתפעלים לפני קריאת שמע, גם בבוקר, גם בלילה. אהבת עולם אהבתנו, השם אלוקנו, חמלה גדולה ותרחם עלתנו, אבינו מקלו בבור שמך הגדול, בבור אבותנו שובת חובך, ותלבדם חוקי חיים. תראו, ברוך אתה השם הבוחר בעמו ישראל, באהבה. אז בהתחלה זו הייתה אהבה של השם אלינו. עכשיו מה אנחנו מחזירים לו אהבה? שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, ואהבת את השם אלוהיך. אתה אוהב אותי? אני אוהב אותך. מה לך פנים חזרה? לא להיות חרבד. הוא מחייך אליך ואתה... היי! איך כתוב שם? יאיר השם פניו איתנו. הוא מאיר לך פנים, תאיר לו פנים חזרה. יאיר השם פניו אליך ויחונקה. תאיר לו פנים חזרה. לא להיות רק מקבלים. לדעת להיות מחזירי שפע. מקבל, תן. הרשע יודע רק לקבל. הרשעים בחייהם כרואים מתים. צדיקים אפילו במיטתם קוראים חיים. מה ההבדל בין חי למת? מי יודע? חי זה אחד שנותן מעצמו. מת יכול רק לקבל. שימו לב איך נקרא חסד שעושים עם המתים. ועשית עימדי חסד ואמת. אומר רש"י שם בפרשת ויחי אצל יעקב אבינו. ועשית עימדי חסד ואמת, כל חסד שעושים עם המתים קרוי חסד של אמת. תראו לך, מכוניות של חברה קדישה, חסד של אמת. מה זה חסד של אמת? אומר רש"י, למה זה חסד של אמת? כל חסד שאדם עושה עם חברו, הוא מצפה לקבל גמול. אתה יודע, אחי, יד לוחצת יד, היום אני עוזר לו, מחר אני עוזר לו, הוא יעזור לי. למת, היום אתה עוזר לו, ומחר? זאת השם, מי מיד חיית המתים אחר? יהיה לך ישועה גדולה, אבל אל תצפה. זה חסד אמיתי. אני לא מצפה לגמול.